אולמות הכניסה למגדלי היוקרה הפכו בשנים האחרונות למוזיאונים לעת מצוא. למה זה חשוב? כמה זה מוסיף לערך הנכס? ואיזה סוג של יצירות זוכות להיכנס בשערי הלובי? רפי ברבירו נגע באושר. מלבד הפסיליטיז, כגון בריכה, חדר כושר, הבטחה ושמירה, הלובי הוא כרטיס הכניסה האמיתי לכל מגדל יוקרתי. הרעיון הוא שבעצם להשקיע את המקסימום כסף בלובאים ולעשות את המחים מפוארים שיכולים להיות, זה מה שבעצם ממצב את הבניין, קודם כל בעיני המתבונן בפעם הראשונה. ואם כבר הולכים על לוק יוקרתי, אז למה לא להפוך את החלל המדובר למוזיאון של ממש? בעצם יש כאן בבניין אנשי עסקים, חלקם אספנים, חלקם אנשים שמשקיעים באומנות, וחשבנו שזה ווין ווין לכל הצדדים, בעצם לאפשר להם לראות אומנות, לרכוש אומנות, וככה בעצם כל הצדדים יוצאים נשכרים. יש בניינים שמזמינים כל מיני אומנים שבינם לבין אומנות המרחק מאוד גדול, ואז הלובי נראה כמו סוג של שעטנז. כמובן שיש לעניין גם ערך כספי לא מבוטל. העלות של ההשקעה מעלה את ערך הדירות והנכסים בכ-12%, וזה מאוד משתלם, כי סך הכל העלות מתחלקת בכל הדירות ומעלה את ערך הדירות בהרבה. מגדל המוזיאון שבתל אביב נחשב לאחד המגדלים בעלי הלובי המרשימים בישראל בזכות החלופה של יצירות אומנות אחת לכמה חודשים. אנשים אוהבים להיכנס ללובי, אנשים מדברים על הלובי, וזה מענג אותי. אחד היועצים האומנותיים של המגדל הוא לא אחר מאשר רני רהב, יחצן על ובעל אוסף אומנות המסתרע על פני קומת משרדים שלמה באותו מגדל. בבניין שלנו, מנכ"ל הבניין, פעם בחצי שנה אנחנו מתייעצים יחד ומחליטים יחד איזה אומן להזמין להציג כאן. אני חושב שזה א' מאוד חשוב לאומן, אבל ב' גם מאוד חשוב לעשרות האלפים שמגיעים למגדל הזה כל יום.